אמני קרקס התייצבו בשבוע שעבר בכלא מגידו במחאה על מעצרו של חברם מוחמד פייסל אבו סחה, הנמצא במעצר מינלי. אבו סחה, עובד סוציאלי בן 24, ליצן בקרקס פלסטין ומדריך אנשים וילדים עם לקויות נפשיות. הוא נעצר בדצמבר האחרון ללא כתב אישום למשך חצי שנה בטענה כי הוא מסכן את ביטחון האזור. מהיום הראשון אנשים התחילו קודם כל לתהות מה קרה והציפו את הקרקס הפלסטיני בשאלות מה קורה, מה איתו? שאלתי את השאלה שכל בן אדם שואל למה עוצרים ולא קיבלתי תשובה. ועד שלא נקבל תשובה הגיונית, אז אנחנו נהיה פה למחות על זה שבן אדם עצור ואף אחד לא מסביר למה. השב"כ טוען שהוא חבר בחזית העממית. מופרך לחלוטין, כשאין לשב"כ מה להגיד, הוא מוצא משהו, או חמאס או חזית העממית. Your friends in the Palestinian circus, they say hello to you, they all miss you. Your children are missing you greatly. הוא גם בעצם זה שהתחיל את המסלול של עבודה עם חינוך מיוחד, ובעצם נכון לרגע זה כל הפעילות הזאת מושבתת, והרבה מהילדים שהם עובדים איתם מן הסתם עברו טראומות לא פשוטות. הקרקס מהווה בשבילם גם מקום מפלט לאיזה משהו קצת נורמלי, קצת שפוי, וזה גם מקום שהם מתחילים להאמין בעצמם, מקבלים כוחות, מקבלים קצת תקווה. לנו, בתור שכנים, יש לנו עניין שהקרקס הזה יעבוד, כמו שיש לנו עניין שגם כמובן יהיה להם חיים טובים שם, יקבלו את הזכויות המלאות שמגיעות להם. This prison is surrounded by clowns. Don't try to escape. בתום חצי שנת מעצר מינלי שתסתיים ביולי, יכולה ישראל, כפי שקורה בדרך כלל, לחדש את המעצר המינלי בחצי שנה נוספת וחוזר חלילה. בשבועות האחרונים גוברים הקורות לשחרורו של אבו סחה באמצעות קמפיין אמני קרקס הכולל גם עצומה בינלאומית הקוראת לשחרורו המיידי.